יושב בהרצאה ליד סטודנט יהודי ואני רוצה שהוא ידע את הסיפור שלי. بالنسبة لي يعني هذه هي هويتي ومنفعش انا اخبي هويتي عشان التاني بخاف منها يعني شيء مكان مش بلي مش انا ارجش بو سيخوت בתור אזרחיות ואזרחים יהודים, אנחנו כמעט ולא מכירים את אזרחי ישראל הפלסטינים. עבור רבים מאיתנו השפה הערבית היא שפת האויב, אנחנו רואים מעט ערבים בטלוויזיה, בדרך כלל בחדשות ובדרך כלל בנושאים ביטחוניים. לרובנו אין כמעט הזדמנויות לפגוש ערבי או ערבייה במפגש של שווה בין שווים, ועוד לא אמרנו כלום על הטירוף שאוחז בכולנו בתקופה האחרונה. האמת היא שאנחנו פשוט לא מכירים האחת את השני, ואת זה חייבים לשנות. אני לא נראה כמו טרוריסט, לא נראה כמו כלום, אני פשוט ערבי, נראה כמו ערבי. בחס כתר נבטל עליי זה בטריאה מש... או היה איג'אט פענדה שנטה, ענה פעש כששנטה פי. בהמון מקומות זה כן די מאיים. בתקופה הקרובה נראיין מעט צעירות וצעירים פלסטינים אזרחי המדינה שיספרו על חייהם בישראל של 2015. את הרעיונות נערוך לסרטונים קצרים שיופצו מדי יום ברשת. להפקת הפרויקט אנחנו צריכים לנסוע ברחבי הארץ עם צוות צילום, לערוך, לתרגם, להכין כתוביות, להעלות לרשת ולהפיץ. בשלב זה אנחנו במגעים עם קרנות לגיוס חלק מן הסכום, אך חסרים לנו עוד 25,000 שקלים. כאן אתם נכנסים לתמונה. אנחנו מבקשים שתשתתפו בפרויקט בתמיכתכם הכספית, אך לא רק. בהתאם לגובה התמיכה, תוכלו לצאת איתנו לצילומים, להמליץ על מרואיינים, לראיין ואף להשתלב בעריכה. תמיד רציתם להיות יוצרי טלוויזיה ולהשכין שלום? הנה הזדמנות מרתקת. עזרו לנו להסיר את מעטי הפחד, לראות את האנשים שמאחוריו. תודה. אז 15 שנה מאז התקבלה החלטה 1325 במועצת הביטחון, ו-15 שנה זה כבר נקודת זמן שאנחנו יכולות להתחיל להסתכל אחורה, ולא רק קדימה, אבל גם להסתכל אחורה ולהתחיל לשאול איזה סוג של סיפור היסטורי מספרת לנו ההחלטה הזאת, לא ברמה המקומית, אלא גם ברמה הגלובלית. עכשיו היום אנחנו הנחנו את שלושה מסמכים, אחד מהם זה מסמך מאוד מאוד מקיף שאני כתבתי, חיבור מאוד מקיף שעוסק באמת בהרבה מאוד היבטים של החלטה 1325, והחיבור הזה הוא עיבוד לעברית של מאמר אקדמי שהתפרסם לפני שנה, קצת יותר, קצת פחות, לא משנה, בחול. ואחד הקשיים בפרסומים שלנו באנגלית זה שאנחנו, בפרסומים שלנו באוניברסיטה, שאנחנו לא יכולות להנגיש את הידע שלנו כחוקרות לקהל של קוראות עברית. אז המטרה כאן הייתה באמת להנגיש, לא רק להנגיש את הפירות של מחקרים, מחקר שאני עשיתי הרבה, במשך תקופה מאוד ארוכה, להנגיש אותם ברמה המקומית, אלא גם להתאים אותם לקהל מקומי. העבודה הזאת היא חלק מהתפתחה משני מקורות. אחת משיחות ומפגשים שלי עם הרבה מאוד חוקרות בינלאומיות, ששייכות לתחום של יחסים בינלאומיים, ושעוקבות למעשה אחרי התהליכים של התפוצה, של הרעיונות, של פרקטיקות, של נורמות ושל מוסדות ורפורמות, כתוצאה מההתקבלות של 7 החלטות במועצת הביטחון, 7 החלטות מאז שנת 2000 ועד 2013, התקבלו 7 החלטות, הן מפורטות בתוך המסמך הזה, וכולן חוסות תחת התמה של Women, Peace and Security, כלומר נשים, שלום וביטחון, זאת השם של התמה, שתחתה מתכנסת מועצת הביטחון ודנה ביישום וההתקדמות של ההחלטות, וגם מדי פעם מאמצת החלטות חדשות. אז זה תחום מאוד מעניין, וכשאנחנו מסתכלות מבחינה גלובלית על איך מדינות ושחקנים לא מדינתיים, כמו ארגונים בינלאומיים, כמו נאטו, האום וכן הלאה, וגם ארגוני נשים, ארגוני נשים ברמה מקומית, וארגוני נשים טרנס-לאומיים, איך הן בעצם לוקחות את הלשון של ההחלטה הזאת, גם 1325 וגם החלטות אחרות, ולמעשה מתרגמות אותה, מעצבות אותה, מפרשות אותה, מבינות אותה, עושות איתה כל מיני דברים, כדי להתמודד עם האתגרים שהן מתמודדות איתן בחייהן, בין אם זה כאנשים שמתגוררות באזורי סכסוך, כי הרי ההחלטה חוסה בעיקר על מדינות שנמצאות בתהליכים של סכסוכים מתמשכים, וסכסוכים גם לא מתמשכים, ובין אם נשים שמתגוררות במה שנקרא אזור השלום, ושהן למעשה דרך כל מיני השתתפויות שלהן
תוכניות סיוע, סיוע חוץ, פעילות הומניטרית, מבקשות למעשה לשנות ולהשפיע על מצבן של נשים באזורי סכסוך. אז באמת זה ההקשר הרחב שבתוכו נכתב המתפרסם החיבור הזה, אבל החיבור הזה גם משקף חלק ממסע אישי ארוך מאוד שאני התחלתי בשנת 2002, שאני הייתי פעילה פמיניסטית צעירה יחסית באישה לאישה. נשלחתי לכינוס בינלאומי של ארגון שנקרא AWID, Association of Women in Development, שזה אחד מאותם ארגונים בינלאומיים שפועלים בעיקר בקידום, לקידום ולרישות של נשים ממדינות, בעיקר מדינות מתפתחות, וזה היה במקסיקו, ושם שמעתי פעם ראשונה על ההחלטה, והייתי חלק מהקבוצה הראשונה ששמה לה למטרה לתרגם את ההחלטה הזו לעברית ולהתחיל לפעול ולחשוב על אפשרויות ליישם אותה. אז בשנים שחלפו מאז זכיתי להיות מעורבת גם כפעילה, אבל גם כחוקרת מתבוננת. לפעמים הגעתי, לפעמים לא הגעתי, בכל מיני פעילויות, פעילויות רבות ומגוונות של נשים ישראליות, של נשים פלסטיניות, של נשים בינלאומיות שהגיעו לכאן או שהיו מעורבות בפעילות כאן, שהבינו שהסדרה של ההחלטות האלה באמת קשורה לחיים שלהן, למאבקים שלהן, למאבקים, איזה מאבקים? למען שוויון מגדרי, למען צדק, למען זכויות ובעיקר למען קול. אז אני גם זכיתי לראות את היצירתיות, את העקשנות, את הקשיים ואת כל האתגרים שליוו את הנשים בכל המרחבים שבהם צפיתי. אני רוצה למנות את המרחבים בגלל שחלק מהניתוח שלי בעצם גורס שהפרשנויות המתחרות שהתקבעו בישראל להחלטה 1325 נוצרו בארבעה מרחבים מרכזיים של פעולה, ואלה כוללים, הראשון והמוקדם ביותר זה פעילות מחאה של נשים יהודיות ופלסטיניות נגד הכיבוש, נגד מיליטריזם ובעד הסכם מדיני. פעילות המחאה הזו, אני לא אכנס לזה בהרחבה, אבל היא מתוארכת ממש ממש ממש, זאת אומרת היא כמובן ממשיכה פעילות מחאה שהתחילה בתקופת האינתיפאדה הראשונה, אבל היא מתוארכת ממש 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 לתחילת האינתיפאדה השנייה, והיא באמת מבטאת את המרחב הראשון שבו התחילו להתגבש פרשנויות ותגובות להחלטה 1325. המרחב השני זאת פעילות ציבורית ומשפטית של ארגונים פמיניסטיים, של מחוקקות ומחוקקים, של משפטניות ועובדות ועובדי ציבור, שנאבקו לנסח חוקים, להוביל רפורמות משפטיות, כולל המטרה עכשיו להוביל תוכנית פעולה ממשלתית, לשלב נשים בתהליכי קבלת החלטות בסוגיות של חוץ וביטחון, וגם להטמיע נקודת השקפה מגדרית בקבלת החלטות על חוץ וביטחון. המרחב השלישי הם פעילויות של דיאלוג, של דיאלוג, דיאלוג חוצה זהויות, חוצה זהויות אתניות, חוצה זהויות לאומיות, שפעילויות שקידמו ועדיין מקדמות נשים יהודיות ופלסטיניות בכל מיני מרחבים, ושנותרות הרבה פעמים שקופות בגלל שיש התנגדות, אנחנו חיות בעידן של התנגדות לנורמליזציה, התנגדות לקשרים ישירים ובכל מיני רמות, והפעילות הזו עדיין נעשית מתחת לרדאר ולטעמי גם לא זוכה להכרה מספקת, בטח לא כשמדובר בנשים שמקדמות אותה. והמרחב האחרון שבו צפיתי היו אותם קמפיינים ציבוריים של ארגוני נשים, הפגנות, כנסים, הופעות בתקשורת, וכל אלה נועדו לשנות ולהרחיב את השיח הציבורי על מושג הביטחון הלאומי, מה שחנה דיברה, ולקשור אותו לסוגיות חברתיות רחבות יותר, כמו אי שוויון מגדרי, אלימות מגדרית ופערים כלכליים. אחד האנקדוטות, ודבר הזה אני מזכירה אותו גם במסמך הזה, זה שאת המסע הציבורי נגד אלימות מינית על ידי אנשי ציבור, בתקופה של המשפט נגד משה קצב, שזאת הייתה אחת ההתעוררויות הנשיות הבולטות במיוחד בעשור הראשון של המאה ה-21. את הקמפיין הגדול הזה הוביל איגוד מרכזי הסיוע, אבל מאחורי הקלעים המימון לקמפיין הזה הגיע דרך קואליציית נשים לשלום. קואליציית נשים לשלום שזכתה באותה שנה במענק מאוד גדול של האיחוד האירופי, דרך ה-Partnership for Peace, דרך המחויבות של האיחוד האירופי להחלטה 1325. זאת אומרת, הבנה עמוקה גם של מדינות אירופה וגם של ארגונים מקומיים, שהעיסוק בשאלות של ביטחון בהקשר של נשים חורג מהתבניות המוסדרות והמקובלות, והדבר הזה הוא נותר מאחורי הקלעים, ובכל זאת זה מעניין הקשר הזה בעיניי. התהליכים האלה שאני ראיתי אותם בישראל דומים במידה רבה למה שהתרחש במקומות אחרים, בכל מיני מדינות שקיימים בהם סכסוכים ובמקומות שלא מוגדרים כך. גם שם היו ארגוני נשים בינלאומיים ומקומיים, אלה ששימשו כנשאים, הנשאיות העיקריות של הנורמות החדשות שימצא מועצת הביטחון. הן שהכריחו את הממשלות ואת המדינות שלהן להכיר בשפה החדשה שנוסחה על ידי
גופים בקהילה הבינלאומית. ואכן, שבעת ההחלטות של מועצת הביטחון מלמדות אותנו על השינויים הרבים שחלו ביחס של הקהילה הבינלאומית לסוגיות הנוגעות למעמדן של נשים באזורי סכסוך, לצורכיהן הייחודיים, לאלימות מגדרית במלחמה, לתת הייצוג של נשים בתהליכי שלום, ולתרומה של ארגוני נשים בפעילות למען שלום. אבל הן גם מלמדות אותנו משהו על איך רעיונות פמיניסטיים ופרקטיקות לקידום שוויון מגדרי נעות במרחב הגלובלי בעידן הנוכחי. אז אני רוצה לעבור בקצרה על הנושאים שבהם עוסק החיבור הזה, ולפני זה אני רוצה להודות באופן מיוחד לוועדה מייעצת ולצוות של מרכז שוות, שהיו שותפות לשיחות ולמחשבות על הטקסט, לפרופסור חנה הרצוג, לפרופסור נעמי חזן, להדס בן אליהו, לפנינה שטיינברג, ויותר מכל לרונה ברייר, על התבונה הרבה שלה, והמבט אחד קראה את זה איתי הרבה פעמים, ואני אשמח כמובן שתקראו את הכל. אני רק אומר, ברקע שתי הנחות יסוד מלוות את הכתיבה של הטקסט הזה. האחת היא שכדי להבין לאן ממשיכים מכאן, עלינו להתבונן אחורה ולהסתכל על הדרך שנעשתה עד היום. ובמיוחד עלינו לשים לב לכך שלעיתים ניסוח של נורמות חדשות ויצירה של כלים מוסדיים לאכיפה שלהן אינם מובילים בהכרח לשינוי ערכי מהותי. לעיתים תהליכים האלה שדווקא מייצרים מוסדות, מייצרים תקנות, מייצרים סטנדרטים, מייצרים תוכניות פעולה, מייצרים חקיקה, עלולים לייצר דפוסים חדשים של שליטה, של השתקה, של שוליות, או לשמר דפוסים קיימים, ואת זה אנחנו רואות בכל מיני מקומות. אני לא מדברת רק על ההקשר הישראלי, זאת הנחת, אחת ההנחות היסוד שעומדת ברקע. וההנחה השנייה היא שכמו נורמות בינלאומיות אחרות, גם הסדרה של ההחלטות האלה ניתנות לפרשנויות מגוונות. אני שמחה שענת אמרה, דיברה על ריבוי הקולות שבתוך ההחלטה. ההחלטה 1325 על הנוסח ההצהרתי והעמום שלה לא קובעת כללים נוקשים ואחידים, אלא תבניות, תבניות דינמיות שניתן ליצוק בהם תכנים מרובים ואפשרויות פרשנות ויישום מגוונות. כל פעם שמישהי, אני הייתי מגיעה לפורום ואומרים, ההחלטה 1325 אומרת ש... ואז אחרת אומרת, ההחלטה זו אומרת ש... וכמובן שהניסיון לקבע במסמרות חוטא למהות ההחלטה הזו, שמתחילה נוצרה באופן עמום כדי לאפשר לקבוצות מקומיות לעשות איתה כל מיני דברים. ובכן, המסמך נמצא כאן, הוא כולל התייחסויות רבות, אני אמנה חלק מהן. הפרק הראשון כולל את הרקע ואת ההקשר הגלובלי שבתוכו התקבלו שבעת ההחלטות, למשל סוף המלחמה הקרה, שינויים בסוף המלחמה הקרה ובעצם סיום הפוליטיקה בין גושית, היא באמת אחת הסיבות המרכזיות שאפשרה לנורמות חדשות שעוסקות בזכויות אדם וביטחון אנושי להופיע, וגם אפשרה לארגוני נשים ליצור שיתופי פעולה חוצי גבולות. כלומר, מדובר פה גם על הקשר היסטורי מאוד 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 ספציפי, שסייע לנשים להתאגד למען זכויות נשים. ואנחנו צריכות לזכור את זה כשמדברות על מה שקרה כאן. שנית, החלק גם עוסק בהיגיון שמעצב את סדרת ההחלטות, וההיגיון שעומד, ההיגיון העמוק שמעצב את סדרת ההחלטות הזו, היא שאפליה, שסכסוכים צבאיים מייצרים תבניות, או מייצרים בעצם אפליה מוסדית עמוקה. ואפליה כזו צריך להתמודד איתה בכלים ובאמצעים מוסדיים, כלומר ללא התערבות מכוונת ומסודרת לא יהיה שינוי. וההחלטות מניחות שההתערבות הזו צריכה לעשות בשלוש רמות. רמה אחת, התערבות מכוונת ובעצם אמונה ברורה בצורך להגן על נשים באזורי סכסוך, ובעצם לספק להן צרכים בהתאם, זאת אומרת להגן עליהן כאזרחיות, להגן עליהן כקורבנות וכן הלאה באזורי סכסוך. הרמה השנייה היא כמובן לתבוע את הייצוג שלהן בכל תהליכים של ניהול סכסוכים, יישוב סכסוכים, שיקום אחרי סכסוכים, כלומר כתביעה מוסדית. והטענה השלישית היא שחייבים להתבצע, חייבות להתבצע כל מיני רפורמות בארגונים לאומיים ובינלאומיים, כדי שנקודת מבט מגדרית, הטמעה של נקודת השקפה מגדרית, בעצם תהפוך להיות חלק מהפעילות של אותם ארגונים, בעיקר באזורי סכסוך ובהקשרים של סכסוך. הדבר הנוסף שבו עוסק הפרק הראשון זה אפיון של מגמות גלובליות ביישום של סדרת ההחלטות על נשים שלום וביטחון, וכאן אני מדברת קצת על המרחבים כמו העלאת מודעות וחינוך, הרחבה של תקציבי סיוע חוץ של מדינות מפותחות, וכל הדגש על זכויות נשים, רפורמות מוסדיות בתוך ארגונים כמו בתוך האום, בתוך נאטו ואחרים, היווצרות של כל מיני תקנות ומדדים למעקב אחרי היישום של ההחלטות,
ההכללה הגוברת של סעיפים שנוגעים לזכויות נשים בתוך הסכמי שלום שנחתמים בעשור האחרון, והעמקה של יכולת השיפוט והפיקוח של בתי דין בינלאומיים על פשעי מין באזורי סכסוך. ובזמן שנותר, כמה דקות, אני רוצה להתמקד בשתי טענות עיקריות שמוצגות במסמך הזה. והטענה הראשונה מופיעה בפרק השני, שנקרא האם החלטה 1325 רלוונטית למקרה הישראלי. עכשיו, השאלה הזאת היא עוסקת בפיל שבחדר, מה שחנה כמובן דיברה עליו, הפיל שבחדר, והוא איך משפיע האופיו של הסכסוך הצבאי המקומי על שוויון מגדרי בישראל. איך אנחנו יכולות להבין את ההשפעה המתמשכת של סכסוך מתמשך על שוויון מגדרי בישראל, ומדינת ישראל היא מדינה, היא מקרה יוצא דופן, אני קצת מדברת על זה, שהיא מקרה יוצא דופן, בגלל שיחסית לכל המדינות האחרות שנמצאות בסכסוך, קצר טווח, ארוך טווח, מדינת ישראל יש לה דירוג מאוד גבוה מבחינת שוויון מגדרי, בהשוואה למדינות אחרות שנמצאות בסכסוך. ובאופן יותר ספציפי, הפרק הזה עוסק ביתרונות ובחסרונות של אותה החלטה אסטרטגית ואידיאולוגית שטיפה הוזכרה פה, של ארגוני נשים ופוליטיקאיות בישראל, להתעקש ולהציג סוגיות שנוגעות לאי שוויון מגדרי כעניין חברתי, כלכלי או תרבותי, ולנתק אותן או להמעיט מההקשרים המדיניים ביטחוניים שלהן ומהקיום של הסכסוך המתמשך. זה רלוונטי בעיקר כשמדובר בארגונים שיש בהם דומיננטיות מובהקת לנשים יהודיות. כלומר, ארגונים האלה וגם אצל פוליטיקאיות ונשות ציבור שמבקשות לנתק ולצמצם את הקשר הזה. ואני טוענת שאחד המחירים, יש כמה מחירים לאסטרטגיה הזו, אבל אחד מהם הוא באמת העובדה שאנחנו יודעות מעט מדי על האופן שבו הסכסוך משפיע על נשים בישראל. ואני רוצה פה לקרוא, אני רוצה פה להקריא מתוך הסיכום של הפרק הזה בעמוד 53. אני רוצה להקריא את המסקנה של הפרק הזה. הסיכום נפתח בציטוט מדברי הסיכום של יושבת ראש הוועדה לקידום מעמד האישה גילה גמליאל ביוני 2004. וגילה גמליאל אומרת, אני רוצה לברך את ראש הממשלה אריאל שרון. אגב, הפרק הזה דן בתקופת האינתיפאדה השנייה, כמקרה בוחן. ואני מדברת על כך שבתקופה הזו חל איזשהו משבר, איזשהו שינוי. שינוי עמוק בהשפעה של הסכסוך על נשים כאזרחיות, וגם בסוג החוזה בין ארגוני נשים ונשים עם המדינה. ואני רוצה להקריא. אומרת גילה גמליאל, אני רוצה לברך את ראש הממשלה, אריאל שרון, שבעניין הזה, לאור כל המצב של הקיצוצים שהיו במהלך כל התקופה, קיבלנו מענה לכל פנייה, במיוחד לנושא טיפולי הפוריות, שכן הוא נתן ממש את מלוא כובד משקלו לעניין, וסייע, וגם בכל מה שקשור לאלימות כנגד נשים, שדאג לא לפגוע, בכל מה שקשור לתקציבים. וכאן אני רוצה לנצל את ההזדמנות, מכיוון שמשרד ראש הממשלה הוא חלק אינטגרלי מהמדיניות שמתווה ראש הממשלה בעניין הזה, ובאמת לנצל את הבמה ולהודות. עכשיו, הטענה שלי בפרק הזה, זה ש... כן, בניגוד, שנכון, בניגוד לטענה הרווחת בספרות על נשים באזורי סכסוך, שלפיה סכסוכים צבאיים מובילים להעמקה מיידית של אי השוויון המגדרי, המקרה הישראלי מלמד שלמות ההסלמה באופי האימות, מדינת ישראל וארגוני נשים מקומיות המשיכו לפעול באותה תקופה כדי לשמר הישגים ארוכי שנים וגם הצליחו להרחיב את תחומי החקיקה. אבל התהליך הזה התאפשר, כמו שאנחנו קצת רואות מהציטוט, בזכות הדפוליטיזציה שדיברה עליה חנה של המאבקים הפמיניסטיים והניתוק שלהם מסוגיות ישירות שנוגעות לסכסוך. אחת התוצאות של הניתוק הזה היא ההתעלמות מהשינוי העמוק שחל במצבן של נשים יהודיות ופלסטיניות בישראל ובשטחים הכבושים בעקבות קריסת תהליך השלום. התהליך הזה קשור גם באופן עקיף או באופן רחב יותר להשפעה של ניאו-ליברליזם, למפנה התרבותי שחל בשיח פמיניסטי בעולם, שבכלל התמקד בתביעות של ייצוג באופן כללי. אבל על אף שההשלכות ארוכות הטווח
של השינויים באופי האימות על שוויון מגדרי במדינת ישראל אינן ברורות דיין, אנחנו עדיין לא יודעות מהן השפעות ארוכות הטווח. בטווח הקצר עולה של הטשטוש הזה, לטשטוש של ההבחנות בין חזית לעורף ובין לוחמים לאזרחים בתחילת המאה ה-21, יש היבטים מגדריים מובהקים. וההיבטים האלה כוללים מה שנזכר בפרק, עלייה במספר של נשים שנפגעות מאלימות פוליטית, הפיכה הדרגתית של המרחב העירוני ובית המגורים למטרות צבאיות, שיעורים גבוהים של פוסט טראומה, דיכאון, חרדה, בעיות בריאות, חוסר תפקוד ומוגבלות גופנית בקרב נשים, ירידה בדיווח על אלימות מגדרית בעת הסלמה, למרות שבקיץ האחרון ראינו משהו הפוך, אבל עד הקיץ האחרון זה היה הדפוס, עלייה בשימוש בנשק קל בעבירות אלימות במשפחה, שוב פעם משהו שהצליחו לבלום אותו באיזשהו מידה, הרעה במצב כלכלי וביכולת הסתכרות של נשים, הופעה של שיח תקשורתי שרואה באישה יהודיה קורבן סביל של אלימות פוליטית שיש לגונן עליו באמצעים צבאיים, ושינוי במשטר המגדרי בצהל, וחוץ מזה אימות של חוקים ותקנות משפטיות שמגבילים את הזכות למשפחה של פלסטיניות ופלסטינים אזרחי ישראל. עכשיו, אני נותנת כמה הסברים לתהליך הזה, אתם יכולות לקרוא, זה מופיע בפרק, התחזקות של עמדות פוליטיות, זאת אומרת, שינויים בהרכב של הכנסת, המופעים שמה שאני קוראת גבריות מגוננת, כלומר, אריאל שרון כמי שמגיע לבקר במקלט לנשים מוכות בשיאה של האינטיפאדה, ומה זה בעצם אומר לנו, היכולת להגן על נשים מפני אלימות בתוך הבית מצד גברים שלהן, כאשר אי אפשר להגן עליהן מפני למשל אלימות ברחוב, בטרור, נכון? זאת אומרת, איך זה מכונן ריבונות, מכונן סמכות וכן הלאה. וגם אני קצת עוסקת בהעמקה של הרחבה של תחומי אחריות של זרועות הביטחון, מאז מלחמת לבנון השנייה, ובכלל המושג הזה שקוראים לו חזית אזרחית, שתמיד צריך לעניין אותנו. מה זה החזית האזרחית? מושג חדש שהפך לחלק מרכזי בדוקטרינת הביטחון הנוכחית של מדינת ישראל. ואיפה נשים נמצאות בחזית האזרחית? אני רוצה לסכם ולומר שהפרק השלישי עוסק באותן פרשנויות מתחרות. ובניגוד למה שאנחנו הרבה פעמים שומעות, והיא שהחלטה 325 עוסקת בייצוג הולם של נשים בתהליכי מסע ומתן, מה שאני גיליתי זה שבישראל התפתחו 4 פרשנויות שונות, אחרות. זאת אומרת, זאת רק אחת מארבע. יש 4 פרשנויות לרלוונטיות של ההחלטה הזו לישראל. ואני רוצה למנות 4 ובזה אני פחות יותר אסכם. והנה 4 הפרשנויות שהתקבעו ב-15 השנים האחרונות. הפרשנות הראשונה היא נגזרת מהפסיקות של בגץ, שאותן עתירות של איתך מעקי שהוגשו בסיזיפיות מרשימה במטרה לקבוע מסמרות בתיקון לחוק, אז הפרשנות הראשונה היא נגזרת מהפסיקות של בגץ בנוגע ליישום התיקון לחוק שיווי זכויות האישה, לפיה יש לראות בהחלטה 1325 ביטוי לנורמה של שוויון וכלי להשגת ייצוג הולם בתהליכי קבלת החלטות מדיניות בתחום החוץ והביטחון. זאת היא פרשנות שאיננה מקשרת בין נשיות למשל לשלומניות. היא לא מזהה את אותו קשר מהותני, זאת אומרת נשים, אביות שלום וכן הלאה, היא באמת עוסקת בנורמות של שוויון וייצוג הולם. הפרשנות השנייה מופיעה בלשון החוק עצמו, בחקיקה עצמה. והיא לא זכתה לפרשנות של בגץ, נכון? ולפיה יש לראות בהחלטה, החלטה 1325, הזדמנות להרחבת הייצוג של נשים מקבוצות שונות. דהיינו, הביטוי למה שנקרא עיקרון המגוון, diversity, בתהליכים של קבלת החלטות בקביעת מדיניות לאומית. זו פרשנות מקומית ישראלית מאוד יצירתית ומעניינת וגם יוצא דופן בהשוואה למדינות אחרות. כלומר, עיקרון, השימוש בהחלטה 1325 כדי לקבע את העקרונות של דייברסיטי, הוא מאוד מאוד מעניין וחשוב, ואנחנו צריכות להמשיך ולחשוב איך עובדות איתו הלאה, אני חושבת. הפרשנות השלישית מופיעה במרחבים לא ממשלתיים, לא מדינתיים, אלא בתוך ארגונים, ארגוני חברה אזרחית, ובעיקר ארגוני נשים לשלום, קרנות בינלאומיות ונציגויות של מדינות זרות. ולפי הפרשנות הזו, החלטה 1325 היא ביטוי לנורמה בינלאומית של חתירה לשלום ולצדק. והפרשנות הזו מדגישה את החשיבות שבהעצמת הפעילות של ארגוני מחאה נשיים, באנגלית resistance זה מושג מאוד מרכזי שאנחנו צריכות, המחאה פה זה מובן של התנגדות, לא רק מחאה, וגם תמיכה בדיאלוג פוליטי בין נשים משני צידי הסכסוך. וכשההחלטה 1325 נתפסת ככה,
אז המטרה שלה היא להגביר את הנראות, את הלגיטימציה ואת ההשפעה של תנועות נשים לשלום, ובסופו של דבר לסייע בקידום של צדק, פיוס ודמוקרטיזציה. והפרשנות הרביעית, שגם דיברת עליה טיפה, שהיא מאפיינת את הפעילות של ארגוני נשים פמיניסטיים, לא רק ארגוני שלום, אלא ארגוני נשים פמיניסטיים מקומיים ועלומיים, וגם קרנות בינלאומיות, היא שהחלטה 1325 היא מסגרת נורמטיבית שמאפשרת להרחיב את תפיסת הביטחון הלאומי והבינלאומי ולעצב אותה מחדש על פי אותו רעיון של Human Security, ביטחון אנושי. והפרשנות הזו מדגישה את הצורך להגן על נשים והילדות מפני אלימות מינית ומגדרית, להרחיב מדיניות אכיפה וענישה כלפי תוקפים, וגם להרחיב את מערך השירותים שניתנים לנשים בכל תחומי החיים, ובמיוחד לשמור על ביטחונן האישי והכלכלי. הפרשנות האלה הן לא ייחודיות לנו, אבל כולן צומחות כאן באופן כמעט, באופן לגמרי עצמאי, מתוך שימוש בידע ארוך ועמוק של נשים וארגוני נשים מקומיות בישראל, שכאן כידוע פועלים, קיימת אחת מתנועות הנשים המדהימות והפוריות והמורכבות ביותר בעולם והיצירתיות ביותר. העבודה, אני מאוד אשמח אם תקראו, זה חשוב שאנחנו נוכל לבנות נרטיבים מורכבים לגבי מה קרה כדי להתמודד עם האתגרים הקשים שעוד יקרו לנו. תודה רבה שוב.